מגיעים מחסומים בכל המחוז. מה יש שם? שלי, תירגעי. מה יש שם? בואי נדבר בתוך ה... מה יש שם? שלי, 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 תקשיבי רגע, תירגעי רגע. בואי נדבר רגע. מה יש פה? שלי. מה זה? נרי, מה יש פה? שלי, תקשיבי רגע, תירגעי שנייה. מה זה? זה המיד שלה. שלי, שלי, תקשיבי רגע, בואי, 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 תראי רגע, בואי נדבר. רגע, למה עסקים את זה? תירגעי. שלי, מצאנו מייל. תירגעי אבל. מה זה המייל? תירגעי. המייל שלה. בואי, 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 נדבר. מה יש שם? זה המייל של נועה. תירגעי, תירגעי. נו, מה יש שם? רגע, אנחנו עדיין לא יודעים. שלי, שנייה אחת. מצאנו לך כתמי דם. מה זה כתמי דם? שלי, שלי! תירגעי רגע, תירגעי רגע, תירגעי. זה המייל שלה. אין מה לראות, תקשיבי, את זה. שלי, זה הנועה, את יודעת, תסביר. זה לא מעניין אותי הנועה. שלי, תירגעי, תירגעי. מה זה? בואי, נו. זה כלב גופות? למה איפה כלב גופות? שלי, זה הנועה במקרה כזה. נרי, מה אתה מבין? שלי, תירגעי, תירגעי. מה? איפה אותו? זה הנועה. איפה אותו מפה? תירגעי. די, מה? שלי, אני מסתכל את הבת שלך. לא רוצה להיות לי. תירגעי, נסבור לך, כל המחוז מוקפץ, תירגעי רגע. אני מטפל בזה. בסדר. תירגעי, יצא מפה עם הכלב. רואים מה הם לא מספרים לי? כלום. אני יודעת שהם מסתירים הכל מההורים, זה תמיד הולך ככה, מה הם לא מספרים לי? כלום, כלום, הם מסתירים. מה הם מצאו? הם מצאו משהו? עוד לא מצאו שום דבר. כמות דם לא גדולה. ימ"ר נגב בדרך לפה, אני מבטיח לך שיהיה בסדר, אנחנו נמצא אותה. תקשיב. אני לא צריכה את החיבוקים שלך. אני צריכה את הראש קוברה שלך. אני רוצה שתביא לי את כל התותחים שלך מהיחבל. את כל המודיעין שלך מהרחוב, את כל המודיעין שלך. אני יודעת שיש לך את הערבוב עם כל החר הזה שלהם. כי אלה לא ידברו עם המשטרה, ואמר נגב אלה מושג איך מדברים איתם. בסדר. בסדר? רואי, אתה איתי. תהיה איתי. כן, כן, אני אדבר עם פייסים. תקשיב, אל תתחיל לחפש לי כל מיני קשרים לסיפורים מה היה, כי זה סתם מבלבל את כולם ואין שום קשר, הבנת? בסדר. הם מתנקמים בי. זה עין תחת עין. אוקיי. חיים, אני...